חברים, אנחנו כאן בפרק חדש והיום עם עומר ועם אופק בסקאי וורס. ייי! מה שחיכיתם לו בערוץ, אני מקווה שאתם אוהבים סקאי וורס. אם לא, תצאו. יאללה. אם אתם אוהבים תלחצו לייק, אם אתם לא אוהבים תלחצו דיסלייק. כן, וגם הכנתי את התמונה הקטנטונת. אני הכנתי כבר תמונה קטנטונת לפרק. כן, אתם מכירים את זה, תמונה הזאת לפרקים, כמו של טים בלאסט, של אולטרה ספייס, של דה קראפט, של כל היוטיוברים האלה. אוקיי, לא! כן, אז יש לי לאגים באינטרנט, ממש לאגים. אני לא רוצה טימר שלי, אבל בתור שרפתי את עצמי, יש לי לבה. דברים מה זה טוב. איפה אתה? כן, שרפתי את הטימר שלי בלבה. היה לו את החייב הכי טוב במשחק. יש, הרגתי מישהו! אומייגאד, כמה איזה דברים. דברים טובים יש לך? יש, הרגתי את הטימר שלי. זה פול דיימונד. הופה, עם החייב הכי טובה במשחק. שהיו לי. סליים עליי, ואני הרגתי אחד. והשני איפה? הארמור היה שלי. אוקיי. יו, אני פשוט הרגתי את הטימר שלי עם לבה. עידו, יש שם אנדר פרל. כן, אני ראיתי. הופה. עידו, בוא אליי. אני לא יכול! תראו אותו. הורגים אותי, איזה בן מוסטוק, איזה בן לא סטוק. יש, הוא נפל! אומייגאד, כמה קילים. תעשת אנדר פרל, עידו. רגע. עידו, עומר, אתה עדיין חי? לא, מתתי כבר. יופי. מה יופי? כי עכשיו יש לי מישהו לשחק איתו מחבואים. מישהו כאן. בסדר, ראיתי. עידו, תיתן לה קסול ארמור. לא צריך. תפפיד. תודה. כן, זאת. מישהו מאחוריך. בסדר. הסקלטון יכול ככה להיות פי 1000 יותר מוגן, ואם נותנים לו חרב הוא גם יכול להילחם. וואו. ועכשיו הוא יכול להילחם אם נותנים לו חרב. כמעט הרג את עומר פעם. מה כלים? 5. עידו, הסקלטון שלך? כן. תן לו בחרב. יש לו כבר ארמור בחרב. איזה סתום. הוא נפל. מה? הוא אשכרה נפל ואז מת. נפל דומה. אוקיי, אני נגד טים. עידו, תראה. 7 קילים. החצי שלי הוא 7 קילים. נראה אם תשבור אותו. שברתי כבר, היה לי פעם 8. עידו, אני הולך להישאר באי הזה עד שיהיה לי אנדר פרל. די, תעשה טובה. אין דבר כזאת 2 קילים. נכון, צודק. עידו, אתה נגד פוקסי וטים. מה אכפת לי מפוקסי? זה סתם מפלצת גרועה. הופה, עכשיו. איפה הם? אני רואה אותם. הפוקסי מת. יש. עכשיו יהיה לי יותר קל. כן, אני ראיתי, אל תדאג. עידו, אתה מת. למה? הם 2 מפולים. וואו, איך יש לך גם חרב כזאת? לא למות, בבקשה לא למות. בבקשה. לא! ג'י. לא מאמין! אני לא מאמין! טוב, זה היה משחק פצצה. זה היה שווה לציין את הסרטון הזה. כן, אומייגאד. אתם לא מבינים איך הזעתי אחרי כל הקליקים. לא, אני אעשה סרטון של כמה משחקים. אוקיי. אני חושבת שאתם אומרים ייי כי אני הכי טוב בסקאי וורס.
אני הכי טוב בסקייוורס בכיתה. וואו, ולי יש פיקאקס. ייי. אני אוכל אותך בלי מלח. אני יכול לגוף. וואו, זה גרם לי לגוף. לא, זה טוב שיראה לך גוף. אפשר לבנות על מישהו? לא, אני מעדיף סלע. לא. טוב, יאללה, בוא נהיה מוכנים. אוי, דר, קשת. יש דוח. פופי, רד למטה. תעשה! אין לי טיקט. היה פה האקר, הרגנו אותו. כן, שים בלוקים במקום. נרביץ להם ככה. אני אהיה פה. הנה, בוא. יש. תרביץ להם. עוף מכאן. אוקיי, אין לי חיים. אסיסט. לי יש טקטיס. רגע, איפה אתה? עומר, אתה מת כבר. עומר, יש לך לבה? לא. לבה? לא. ולא מה? אני רואה אותך. אתה עם הטימר לא שלך? בא לי. נו, נכון. מה הבעיה? לא ידעתי. אם אני מגלגל את הגלגלת שאני אף זה הרבה יותר מהיר. מה הרבה יותר מהיר? אם אני מגלגל את הגלגלת שאני אף. לא יודע. כן, זה עובד. חדנו חושבים. לא, תחסל את הכסף מדיימונד. יש! מה? יביא לך. אנחנו עלינו לצרף אותו? לא, אל תערף אותו. אז נצטרך לעשות משחק מגה. לא, אבל... אז תצרף, כי אז יהיה לנו גם טים טוב. נוכל להקשיב אחד לשני. אנחנו הטים היחיד במשחק. וואלה? נכון. יותר מדי נוח. אני מתקשר אליו מלא והוא לא עונה לי. תשאל אותו. לא רוצה את זה. אני חייב אוכל. חייב איזה... טוב, נו עומר. כמה קילים יש לך? מה הסטייג' שלך? קילים, מה אסיסטים? יש לי 2 אסיסטים. אוקיי. לקחת אותך עומר. לא! לא אסיסטים. אז לך לחפש את מי שנשאר. הוא בטח למעלה. אני אגיד לך איפה הוא. הוא למעלה עושה שיפט. ראינו אותו. אחד למעלה ואחד באיש. די נו! אוקיי, ואחד באיש לו. הוא זרק לי בפה. ראיתי את האיש הזה. אני יכול לפגוע בו. הוא זורק סנואובולס. אני זרקתי. לא, גם הוא. הוא בקומה אחת מעליכם. לא, אתה הרג אותו. כן, הוא קומה אחת מעליכם. ריפילד, יאללה. הוא החבר הכי טובה במשחק סקלטון. אתה יכול להרוג אותו, הוא בקומה אחת מעליכם. יש את החבר הכי טובה במשחקים. אז תעלה קומה אחת ותרביץ לו. אני מתכוון לבוא אליך. מקסימום שיבוא. כן, שיבוא. אני ארוג את החבר הכי טובה במשחק. כן, אין מצב שאתם לא הורגים. יאללה, וואי, הלוואי שיכולתי להרביץ לו. כן. זה ככה זה. אחד באיש לו גם. שנייה, אני בודק איפה הם. הוא עלה אחד.
הוא עלה אחד, הוא מעליכם. אין פסו שבמשחק הזה אין ויזיביליטי. יש לה אנדרטרן. יש לי אינביזיביליטי. במשחק. שאתה מת. פשוט תעלה אליו. כן, הוא אומר, יאללה. זה מה שאני אעשה. לא. אוקיי, הוא למטה, הוא למטה. אחד נפל. אוקיי, זה רק אתה נגדו, אוקיי? אתה נגדו, הוא קומה אחת מעליכם. פשוט תעלו כבר למעלה. באמת? נו, יאללה, תעלו כבר למעלה. לא כאן. אבל הוא שם. הוא שם, אז יהיה sudden death והוא יהרוג אותך. מה? הטימר שלך מת? מישהו מת כאן. עומר, אתה יכול להיות פול דיימונד על העץ, יש דברים. על העץ, יש זה, נו באמת, לא. על העץ. לא, אל תיקח, אני רוצה שהם ינצחו. אוי לא, הטימרית שלך מתה! היא הורגת אותו! הטימרית שלך למעלה, היא הורגת אותו! יש! ייי! למה? רציתי לכתוב GG. אין. כן. רציתי לכתוב GG. יופי, אבל לא הספקת. היי. היי. ארמור. היי. קשת. קשת. פאוור 3. עומר, תן לי את החצים. ככה מפרד. איפה? מאחוריך. וואו, לגים. אוקיי, יאללה, עומר, באמצע. בנים. הרגתי אותו. הפלתי אותו. אני. אתה? כן. איי, שימון. תהרוג אותו. הרגתי. אין לי חיים. איפה אתם? אau! איפה אתם? איפה אתם? כן. אתם באמצע? יאללה, כל האמצע האחורי. לא. אנחנו באמצע האחורי, אוכלים הרגתי טיפ שלם. מה? הופה. ואיך יש לי 0 אסיסטים? הסנומן הזה הלחיץ אותי. אני... 3 אסיסטים. 2 אסיסטים. אין לי 2 אסיסטים, יש לי 2 קילים. לא, אני נתתי לך 2 אסיסטים. יאללה, עומר לאמצע. הנה אתם! אני רואה אתכם! אני רואה אתכם! היי! זה אתם? כן, זה אנחנו. תהרגו אותו! אין לי חצים. מה אין לך חטאים? אין לי תהרוג אותו! בלוקים. לי יש. לא! לא! יופי! אז למה אני אומר? מה? הסנומן... לא, זה מישהו אחר. די, חיים, אני בטעות פוגע בך. לא, אל תדאג. יו, יש לי סטאק ומשהו. כמה חיים יש לשים אותך? תן אליי. אז תפסיק לראות. זה בשבילך. ותבוא להרוג אותו, אוקיי? פאק, יורים עליי! זה סנומן. תהרוג אותו, את הסנואומן שלך, בבקשה. אי אפשר. יופי. ייי. יאללה, תפנה. עידו, תפסיק לראות עליי. יש לו 2 חיים. אין לי חצים. בוא. יאללה, תהרוג את בוא. יש. אוקיי. זה מכה. יש לכם בן. למה? אוקיי, עומר, אברח. מה? מי? באתי ממך עכשיו חשב. כן. שאני ברחתי ובטעות הרגת אותו.
מה מחבואים? בוא מחבואים, אתה סופר. מה? יאללה, תעשו טובה, די, נו, תעשו טובה. רגע, איפה כולם? אני הולך לאמצע. רגע, תעשו מחטב. יאללה, בואו לאמצע. בואו לאמצע. אללהו אכבר. אללה אכבר. יאו אכברי. אני אוכל לראות מה אותם. אצילו. לא בא לי. אני רוצה אליך. אין לי כניסים. אני רוצה אליך למול. בוא. קח. הנה, הם שם, ליד העבודה. לקחת לי את האירו. דר, אתה קרוב לעבודון. בוא לאמצע. אללהו אכבר. מר גורילה מת. בוא. שמע אותך רגע, עידו. מה? מה יש בה? עידו. בוא תעזור לי! תעזור לי! אau! הרגתי אחד! וואי! לא הרגת אותו. יש לי שתי זומבים. נו! יש לי שתי זומבים. מתתי. איך? יש לי 4 קילים. יפה. היה לי 4 קילים. ייי. בוא'נה, יש לי מה זה להגים. תנו לי להיות איתו. מה? עידו. מה? טוב, אחרי עוד 2 משחקים נסיים את הפרק, אוקיי? מה? כי ככה. מספיק שיחקנו, אתה לא? למה? כי זה מה שאמרתי, טוב? אז אני חייב יש, כמעט פול דיימונד. בוא. אבל עם חייב גרוע. עומר, יש לך נשק בשבילי? לא, איזה צנון מלחמה. עומר, יש לך נשק בשבילי? זה נשק? כן. מה שיש לך. עומר, you so... ראיתי אותך, עידו. איפה? יותר חזק מהוודן סורס. הנה אתם! אני היי. אau! סנורמן מטומטם. אני באיש לכם. אוקיי, יש שם מישהו. אני מחפש את זה. עידו בוא כבר אלינו, עידו בוא כבר. שנייה. מישהו! הבן אדם הזה בורח, אני חייב להרוג את הבן אדם הזה. אני בא. חייב להרוג את הבן אדם. יש לו בן אדם. יש! הוא הרג אותו. תודה באמת, אופי. תודה באמת. אתה חושב שאני יכול להילחם? כן. לא, אני לא. יש לך עוד לסות. עוד וחצי. יופי לי. מחפש בתיבות. רגע, אני היחיד שנשארתי חי? כן, כי אתה לא באת להילחם. סליחה. אני אתחבא להם כאן. במכות, יא אפס. אau, לא, אתה יא טימר מעצבן. טוב, המשחק האחרון, הלבשה אני עם מישהו. הלבש אני עם עידו. הלבשה אני עם מישהו. אמר שאני איתך אותך. ייי! לא! זה. אני על קפסלוק. זוז, אני שלי. אני למטה הפעם. אוקיי. ייי, אין לי חרב, איזה חרא. חייב לכם עם רבסטון. גם אני. לקח... רציתי לתמות שלי את כל הדברים. בטח הוא אומר איזה מניאק. בוא אני אביא לך קצת זה. קח ארמור. ארמור? כן. נה. אתה רוצה לחשב משהו? קח. יודעים מה? רגע. למה בוא, או לא? קח. תביא. אני הורג אותו עם לאבא. למה? מה עשה לך, מסכן?
יאללה, מה אכלת את הפסטה? באמת גם. את המה? היא לא קרה לי. מה לא קרה לך? יש לי פרוטקשן. סוף סוף. בוא. קפצתי. גם אני. בוא. תעזור לי, תעזור לי. דברים. הרגתי אחד. אau. לברוח. ברח. אין לי חיים. ברח. או כמה שרתי לו. עידו, זה אתה נגד אופק. מה? מה? חכה לי. אופק, אל תתחיל. אל תתחיל, בבקשה, עשה לי טובה. מה? יאללה. מה? בלה. אau, למה אופק? למה זה היה טוב? די, באמת, זה לא מצחיק, אין לי חיים. הופה. חכה לי אופק, חכה. סבלנות. חרב. יש מגפת דיימונד. אני יודע. אופק, ראיתי אותך. מה אתה? What the fuck? כן! הייתי צריך להרוג אותך. ניצחתי! אני נפלתי. תמה. טוב חברים, זה היה הפרק להיום. מקווה שנהנתם. תמה. ויאללה, ביי ביי.